עד סוף הסרטון הזה, גם אתם תדעו איך לייצר סאונד כזה בדיוק. 1987, שני מלכים נכנסים לחנות יד שנייה וקונים את המכשיר הזה ב$40. ה-TB303 בכלל היה אמור לחכות גיטרת בס. אבל החבר'ה האלה הצליחו להוציא ממנו את אחד מהצילים הכי איקונים בעולם האלקטרוני. היום הקופסת פלסטיק הזו עולה קרוב למזלכם אפשר להכין אותה לגמרי בחינם. מתחילים עם אופרטור בגל של מסור, פילטר בנד פס, נשים שייפר שייתן קצת סטורציה בסיין, בעדינות, ונוריד אוקטבה מתוך האופרטור, כי משום מה זה נשמע יותר טוב. תווים ב16', קצרים יחסית, ונשתמש בסולם F פריג'יאן, הוא נשמע טוב לאסיד. ברגע שאני מוסיף מעטפת לפילטר, הקסם מתחיל לקרות. מדמה מגברים בשביל דיסטורשן, סטורטור, קומפרסור כדי להבליט, אקו מהיר ופינג פונג בשביל לייצר חלל, ריברב בשביל עוד חלל, וכל משחקים עם הדיקיי ועם הפריקוונסי ייתנו לנו את הצילי האסיד המוכרים. ואם כל הסרטון הזה היה מהיר מדי, הכנתי לכם פריסט. פתחתי קורס אבלטון ליוצרים מתחילים, ונשארו בו עוד 4 מקומות. אז אל תעשסו, שימו תגובה, ואשלח לכם את כל הפרטים.